טוב, אני אתחיל רגע לפני שנקריא תפילה, לפני היציאה לקרב של צה"ל. שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לא יבחן. זה פסוק בספר דברים שבעצם כהן משוח מלחמה קורה לפני הלוחמים, לפני היציאה לקרב. ושימו לב לפסוק, מי שמכיר את הפסוק הרגיל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, פה הפסוק נעצר בשמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לא יבחן. זה נעצר בשמע ישראל, לא ממשיכים הלאה. ולמה? שימו לב, כוחנו באחדותנו. ואומרת על זה המשנה שמפרשת גם את הפסוק הזה. כאשר עם ישראל מאוחד, כאשר הלוחמים בשדה הקרב מאוחדים ומרגישים אחד את השני, אז הניצחון שלהם על האויב מובטח, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם ומאויביכם להושיע אתכם. זה הפסוק שבא ואומר לתת את הכוח ללוחמים של עם ישראל שנמצאים בחזית. אז מה שנקרא, רגע לפני שאנחנו קוראים יחד את התפילה לפני היציאה לקרב, כולנו מה שנקרא, או חיבוק או יד אחד על השני על הראש, נלחוץ כולנו יחד, פלגה אחת, כאיש אחד בלב אחד, ונאמר יחד את התפילה. כנס, כנס. אדוני צבאות, אלוהי ישראל, יושב הכרובים, אתה ציוויתנו בתורתך לאמור, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם עם אויביכם להושיע אתכם. ואתה הנה אויביך ימיים ומשנאיך ינשאו ראש, על עמך ירימו סוד והתייעצו על שכניך. אמרו לכו ולכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. אהיה נא עם חיילי ישראל שלוחי עמך, הקרבים היום למלחמה על אויביהם. חזקנו ואמצנו, ריבה את יריבנו, לחם את לוחמנו. החזק מגן וצינה, וקומה עזרת לנו ופדה למען חסדך. אלוהי שתם אוכל גלגל תיקש לפני רוח, כאש תיבר יאו כלאהבת אל העת הריר. כן תרדפם בשריך ובסופתך תבעלה. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עד יעד ויחתרו ויעובדו. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא, אנא אדוני הצליחה נא, אבא לנו עזרת מצר ושב תשועת אדוני, ואלוהים נעשה חיל והוא יבוא צרינו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יהיו חזקים, כל עם ישראל מאחוריכם, וראיתם את זה בתקופה, כל סיירת חרוב עכשיו מאחוריכם, כולנו מאחוריכם בעזרת השם, תלכו תקעו באויב כמו שצריך. שלך בן גמר. הלו! הלו! ניסי! ניסי!